אני קרמי, אוהב לעזור לאנשים, אוהב לחבר, לחבר את האדם לעצמו, לחבר אותו למישהו אחר. אולי התחלה היא במקום שההורים שלי לא כל כך הסתדרו והתגרשו שהייתי בן 12, והייתי צריך להגיד לאמא לא להכניס את אבא הביתה, ולהגיד לשוטר שאני לא רוצה לראות את אבא. ויש כזה מקום שההורים לפעמים כשהם רבים, אז הם לוקחים את הילד שמאלה ואבא ימינה, ובסוף מישהו מחזיק אותו זה מי שהילד גר אצל האמא בדרך כלל. ואז יש פה תהליך שנקרא ניכור הורי כזה, כאילו, ואז יש נתק. ואני בן 54 ו-42 שנה, אף פעם לא ראיתי את ההורים שלי ביחד מאז שהם התגרשו. אז יש פה קרמי שהוא גדול, ויש שם ילד קרמי שהוא בן 12 שהוא רוצה לראות את ההורים מתחברים. אז אולי מתוך הרעב שלי, אתה יודע, העולם מזמן לנו פצעים ודברים כאלה, אתה יכול או להיות אכלו לי, שתו לי והמסכן, או שאתה יכול לצמוח מזה. הקורס הזה הוא לא סתם רק בשבילי ללמוד, להתפתח, להיות אדם טוב יותר, אלא באמת מבחינתי אני רואה בכם שליחים, אנשים שעוזרים לאנשים אחרים. אז אני מזמין אתכם להצטרף למטרה שלי, להוריד את אחוזי הגירושים ל-15%, זה אפשרי.